אוקיי. חברים, איזה כיף שאתם פה, תודה רבה לכם על ההשתתפות שלכם מראש. אני בעצם, מה שנעשה זה שיעור די, הוא בסיסי, אבל כל אחד יוכל לקחת את זה גם למקומות של יותר מאמץ. אתם תראו, בחלק מהמקרים אפשר יותר להתאמץ, פחות להתאמץ. כיוון שאני לא רואה כל אחד ואחד, אז לא לקחתי תרגילים מורכבים ולא דברים שדורשים יותר מדי שמירה, הסבר והשגחה וכולי. אז בואו נתחיל. נפלתי, תודה שאת עושה את זה. בכיף, בכיף. רק שימו על מיוט כדי שלא יראו אתכם בהקלטה. אז בואו נשב על הכיסא. תניחו את כפות הרגליים על הרצפה, תשימו לב שהגב שלכם ארוך, גבוה, ונשחרר את שתי הידיים למטה. נתחיל קצת לסובב את הכתפיים ואת השכמות, נרגיש את התנועה שם באזור הזה. אפשר אפילו להוסיף את הנשימה פנימה, כשהכתפיים עולות לקחת אוויר, וכשהכתפיים יורדות להוציא אוויר. אזור חגורת הכתפיים תמיד נושא הרבה מתח, וזה חשוב וזה טוב לפרק את המתח. בואו נחליף את הכיוון של התנועה. נסובב את הכתפיים, את השכמות. נזרים דם לאזור הזה. עוד סיבוב אחד. מצוין, ולשחרר. שאיפה דרך האף, הידיים מתארכות אל הצדדים ועולות למעלה. ובנשיפה אנחנו דוחפים את האוויר למטה, אוספים רצפת הגן, שומרים על גב ארוך וגבוה. ושוב, שאיפה, ידיים מתארכות אל הצדדים ולמעלה. נשיפה, ידיים יורדות, הכתפיים יורדות, הבטן עולה כלפי מעלה. עוד פעמיים. נכניס הרבה אוויר דרך האף. נוציא הרבה אוויר דרך הפה. עוד אחד, שאיפה. נשיפה. אז יש חשיבות מאוד גדולה לנשימות. אנחנו רגע נעשה הפסקה עם הנשימות ככה מודעות, נפתח פיסוק ברגליים, ידיים על הברכיים, נביא את הגוף קדימה, נוריד את הידיים אל הרצפה ונוריד את הראש. אז בעצם כל הגב נמתח, נשאר שם רגע, ואז נדרוך לתוך כפות הרגליים, נאסוף את הבטן ונעלה למעלה. בדיוק. ושוב, ניקח שאיפה, נשיפה, הגוף בא קדימה, הידיים יורדות אל הרצפה, נותן לנו ככה תמיכה. להוריד את הראש כמה שניתן לכיוון הרצפה, למתוח את שרירי הגב, לקחת אוויר, נשיפה, לעלות חזרה למעלה, ולהרים הפעם את הידיים למעלה. אוקיי? תעשו את זה עוד פעמיים, אני אשאר ככה, כדי שאני אוכל לראות וגם שתוכלו לשמוע אותי. אז ירידה למטה, ידיים על הרצפה, ראש כבד, אפשר לתת למבט להסתכל אחורה, למתוח את הגב. שאיפה, נשיפה, ללחוץ כפות רגליים לרצפה, לשאוב בטן פנימה ולהתרומם למעלה. שאיפה, נשיפה, ידיים יורדות חזרה ופעם אחרונה. גב נוטה קדימה, ידיים יורדות לרצפה, ראש יורד למטה, אפשר להסתכל אחורה. ואם אפשר עוד טיפה להכביד את הגוף, אז תכבידו עוד קצת את הגוף. תנו לכל השרירי גב הארוכים להתארך. בנשיפה הבאה, לדרוך על כפות הרגליים, לשאוב בטן פנימה ולהתרומם. ונרים ידיים למעלה, ניקח שאיפה נוספת. ונשיפה, נוריד. כן,
נעשה תרגיל אחד של ככה, זה נקרא פרניאמה ביוגה, זה תרגיל נשימה. אתם עם יד ימין אוטמים את הנחיר הימני, ויד שמאל עולה למעלה, כששואפים את האוויר דרך הנחיר השמאלי, ומוציאים אוויר דרך הנחיר השמאלי. זה עושה קצת ויסות של מערכת העצבים, שאיפה דרך הנחיר השמאלי, היד עולה למעלה. נשיפה. שאיפה. נחיר שמאל. נשיפה. ורק בפעם הבאה אנחנו נרים את היד, ניקח אוויר דרך נחיר שמאל. נטה את הגוף הצידה לימין, ואז נשחרר את היד הימנית, נשים אותה על הרגליים, על איזה רגל שנוח, וננשום דרך שני הנחיריים. שאיפה, נשיפה. ניתן לכל הצד להתארך. שאיפה, נשיפה. עוד אחד, ולהריח. ונחזור חזרה לאמצע. מעולה, נשחרר טיפה ידיים. נניח עכשיו את יד שמאל ונאטום בעדינות את הנחיר השמאלי. שאיפה דרך נחיר ימין, היד עולה למעלה. נשיפה דרך נחיר ימין. לא דרך הפה, אם זה אפשרי. שאיפה. יד עולה למעלה, האוויר נכנס דרך הנחיר הימני, נשיפה, חזרה. עוד פעמיים. עוד אחד. ובפעם הבאה, אנחנו נשאר עם היד למעלה, נטה את הגוף הצידה, נשחרר את יד שמאל נניח על הרגל, ואז אפשר לנשום דרך שני הנחיריים. עם כל נשיפה עוד קצת להתארך בצד, עוד קצת להוריד כתף נגדית. הדופן של הגוף נפתחת, נמתחת, יותר אוויר נכנס. שימו לב לנשימה שלכם, ואז לעלות בחזרה, וקצת לשחרר ידיים, כתפיים, ראש, כל מה שאפשר. אוקיי. נקרב קצת את כפות הרגליים אחת אל השנייה, אנחנו מרימים את הרגל הימנית, לוקחים אוויר, ובנשיפה מקרבים את הרגל אל החזה, גם אם הגב טיפה מתעגל. עוד פעמיים כאלה, למשוך את הרגל אל החזה, מרפקים פתוחים כדי שהכתפיים לא יעלו, וחזרה. עוד אחד, נשיפה, וחזרה. תשאירו את הגב שלכם ארוך, ושלבו את האצבעות מתחת לברך, מרפקים פתוחים, ואנחנו מתחילים להאריך את הרגל קדימה, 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 בלי לכופף את הגב. אז אם הרגל צריכה להיות יותר נמוך, תנמיכו קצת. אם הרגל לא מתיישרת, זה בסדר גמור. ולשחרר. עוד הפעם. למתוח. בטן נאספת פנימה, העקב מסתכל קדימה, הרגל מאחורה נמתחת. עוד לצמוח עם הגב. יופי, ולשחרר. עוד פעמיים. אורך ברגל מאחורה. העקב מסתכל קדימה, כתפיים משוחררות. ולשחרר. פעם אחרונה. אבל הפעם אנחנו נבדוק את האופציה לא להחזיק את הרגל, אז אנחנו אוספים את הבטן, מחזיקים את הרגל באוויר, משחררים את הידיים לאט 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 לאט, אז אפשר להרגיש את הארבע ראשי עובד מאוד חזק, ועושים פוינט ופלקס פעמיים או 3 פעמים. מצוין, לתפוס חזרה את הרגל, להרים אותה למעלה,
נניח את הקרסול הימני על ברך שמאל ונפתח את הברך. אפילו אפשר לתת איזה מין דחיפה קטנה של הברך למטה. ואנחנו באים עם הגוף קדימה. אם אתם יושבים יותר מדי בקצה של הכיסא, תלכו טיפה אחורה כדי שלא תיפלו מהכיסא, ונבוא קדימה. ככל שהגוף יבוא יותר קדימה, אתם תרגישו יותר מתיחה בישבן ימין וירך ימין. אז כל אחד במידת היכולת שלו. אם זה מספיק לכם עד לפה, מעולה. אם אתם מרגישים שאתם יכולים עוד יותר להתקרב לרגליים, אז שחררו את הידיים ותמשיכו לרדת. אוקיי? ממש לא לכל אחד זה מתאים. תבדקו. או להשאיר את הידיים פה, או לרדת למטה ולשחרר את הראש. ניקח פה רגע נשימה, נרפה את המשקל של הגוף, נרגיש את המתיחה. ואז נדרוך לתוך הרגל השמאלית, ומתוך ההשתרשות של הרגל נעלה למעלה. מעולה. יד שמאל על ברך ימין, יד ימין מחזיקה את האחורה של הכיסא, את המשענת. לוקחים אוויר ובנשיפה מתחילים בפיתול, בספירלה של הגב. הבטן נאספת, מהתחתית של הבטן אפשר ממש להסתובב. ונשאר שם רגע, נעשה תנועה של לא עם הראש, היד השמאלית נותנת קונטרה, ונחזור למרכז. עכשיו היד הימנית על הברך ויד שמאל אחורה, ונסובב את הבטן לצד שני. כמו ביסלי גריל. נסובב את הראש קצת, נראה שהצוואר לגמרי חופשי. ונחזור לאמצע, ונרד עוד פעם אחת למטה, או רק קדימה. תבדקו מה נכון לכם. נדרוך ונעלה חזרה למעלה, ונשחרר את הרגל. ועכשיו כששתי הרגליים על הרצפה, תשימו לב להבדלים בין הרגליים, מבחינת המשקל, מבחינת התחושת נפח, יש שוני בין הרגליים. אוקיי, אז נעבור לרגל השנייה. נתפוס את הברך, ניקח אוויר, בנשיפה נקרב את הרגל אל הבטן, אל החזה, מרפקים פתוחים וכתפיים למטה. ונצמח. נשחרר את הרגל לתוך כפות הידיים. נשיפה, הבטן שוקעת פנימה אל הגב, הכתפיים יורדות. שאיפה. עוד אחד. נשיפה. שאיפה והגב מתארך. נשאר עם גב ארוך. נשלב את הידיים מתחת לברך. מרפקים פתוחים. ונשלח את הרגל קדימה, נעריך אותה. אם זה אפשרי לשמור על הגב גבוה, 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 לשמור על הגב גבוה. ולשחרר. ושוב, למתוח. החור של הרגל נמתח, השוק, התאומים, הירך, לשחרר. עוד אחד. למתוח. גב ארוך וגבוה. ולשחרר. בפעם הבאה נמתח את הרגל, נגייס את שרירי הבטן שיעזרו לנו להחזיק את הרגל, ונעזוב ידיים אל הצדדים. פוינט ופלקס. פוינט ופלקס. להשתמש בשרירי הבטן התחתונה, פוינט ופלקס. להחזיק חזרה, לשחרר. מעולה. נשים את הרגל השמאלית על ברך ימין, קצת לפתוח את הברך, לצמוח עם הגב, ואנחנו באים קדימה. אם צריך, תזיזו ישבן טיפה. נבוא קדימה, קדימה, קדימה. כבר אפשר להרגיש את המתיחה, סנטר אסוף פנימה, ואם אתם יכולים, תמשיכו לרדת. שחררו את הידיים. להישאר שם רגע, להישאר ולנשום. שאיפה, נשיפה. עוד אחד, שאיפה, נשיפה, ונעלה חזרה למעלה.
מצוין. אם מרגישים קצת סחרחורת, פשוט תרימו ידיים למעלה, זה נסדר את הזרימת דם ונשחרר. מעולה. יד ימין הולכת לרגל שמאל, יד שמאל פונה אחורה, ומתוך הקונטרה וההתנגדות של יד ימין, הבטן מסתובבת, מסתובבת, מסתובבת לרוטציה. אחרי שאנחנו סובבנו את הבטן, נעשה תנועה קטנה שלו. נראה שהצוואר לגמרי משוחרר. ונחזור אל האמצע. ולצד שני, יד שמאל על הברך, יד ימין אחורה, ופיתול של הבטן לצד שני. סיבוב, תנועה של הראש, חזרה לאמצע, ועוד פעם אחת לבוא קדימה. ולמתוח את הירך. לנשום עמוק. נשיפה, רגל ימין משתרשת לאדמה, ועולים למעלה, ומשחררים. מעולה. אני סובב את הכיסא בפרופיל, אתם לא חייבים, כי זה יותר בשביל שתראו איך הגב מתנהג בתרגיל הבא. אז זה ככה. אנחנו שמים את הידיים על הברכיים, ומקרבים טיפה את כפות הרגליים אלינו. הידיים פונות ככה, אחת אל השנייה, מרפקים פתוחים. אנחנו נעביר את המשקל אל הידיים, נעביר את המשקל קדימה, ננתק את הישבן מהכיסא ונחזיק. במצב הזה, כשיש לנו רגליים כפופות ומשקל לתוך כפות הרגליים, אנחנו נניע את עמוד השדרה מהקשתה לכימור. והתנועה מלווה עד הראש, עד הקצה של הראש. הרגליים עובדות. גם הבעונות על הרצפה, גם העקבים. עוד אחד. שאיפה, נשיפה. להאריך את הגב בלי להקשיט ובלי לקמר. ולחזור לאט לאט אל הכיסא, לשחרר ידיים. אז בעצם מה שאני רוצה שתרגישו זה עבודה מאוד אינטנסיבית של הרגליים. אני רק אגיד שאם אתם לא מרגישים עבודה על הרגליים, תרדו קצת, תנמיכו את הגוף. זאת אומרת, אם תהיו פה לא תרגישו, אבל אם תהיו פה, אז תרגישו. אוקיי? בואו נעשה את זה שוב. גב ארוך. לוקחים אוויר. בנשיפה, מביאים את הגב ישר קדימה. לוחצים את הבעונות, מעבירים משקל אל הרגליים, מנתקים את הישבן מהכיסא. שאיפה. נשיפה. בלי לעלות ובלי לרדת, אותו גובה. שאיפה. נשיפה. עוד אחד. שאיפה. נשיפה. גב ישר, עד קצה הראש, ולהניח ישבן ולשחרר. אוקיי, עכשיו, אם חשבתם שזה הכי קשה, לא, יש שלב אחד יותר קשה, אני אסביר. אנחנו נגיע לאותו מצב של משקל על הרגליים, ואז אנחנו נרים עקב אחד ונוריד לסירוגין. אחרי שנסיים כמה פעמים, נפתח את הידיים לצדדים ונחזיק את המשקל על הרגליים בלי להקשיט את הגב, ואז נסתכל אחורה ונתיישב בבטחה. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. כפות רגליים לא רחוקות מדי, כמו קודם. שאיפה. נשיפה, משקל עובר. לעלות. ידיים על הברכיים, החזה גבוה. נתחיל בהקשתה. וכימור. אז הגב התחתון נמתח. ונשאר בגב ישר. לא מוקשט. ניקח אוויר בנשיפה, עקב שמאל עולה. עקב שמאל יורד. נשיפה, עקב ימין עולה. מרגישים את החום מתחיל להתפשט בגוף. שוב, שמאל. ירידה. ימין. ירידה. רגע נשב לנוח. ובפעם הבאה
נעזוב ידיים. אוקיי? הפעם אנחנו עשינו את זה עם הידיים כדי להבין את התנועה. אוקיי, שאיפה, משקל, העברת מרכז כובד אל הרגליים, הקשתה אחת, כינור אחד, להוציא אוויר, גב ישר. לאט לאט הידיים עוזבות את הרגליים ונפתחות אל הצדדים. לא להיות נמוך עם הגב, בדיוק. נשיפה, עקב וחזרה. אם זה קצת רועד זה בסדר. ימין, נשימה גדולה, חזרה. להרגיש את הקרקוע לתוך האדמה. חזרה, פעם אחרונה, ימין, חזרה, ידיים אל הברכיים, להציץ אחורה, להתיישב על הכיסא ולנער. יפה. עכשיו אנחנו נפתח פיסוק יותר גדול ברגליים. נשים את הידיים על הברכיים, לא גדול מאוד מאוד, אבל יותר גדול ממה שעשינו קודם. נביא את הגב קדימה, נניח את הידיים על הרצפה, ונרים את הישבן למעלה. אוקיי? עכשיו, הכפות רגליים מקבילות אחת לשנייה. מעולה. נסתכל על הכיסא, נוריד את הישבן עד הכיסא, אבל לא נתיישב, ונרים את הישבן למעלה ונרד עם הגוף כמה שאפשר. נכופף, נניח את הישבן אבל בלי להישען, רק נגיעה, ונרים. כל החלק האחורי של הרגליים נמתח. אם לא מיישרים רגליים זה בסדר גמור, לא כל אחד יכול ליישר רגליים, אז אפשר להשאיר את הרגליים כפופות ורק להוריד ולהרים. עוד פעמיים. מעולה. ונתיישב. נעלה לאט. ונרים את הידיים למעלה. נשלב את האצבעות. נהפוך את כפות הידיים ונמתח גבוה גבוה את הגב. אוויר נכנס, אוויר יוצא. ולשחרר. אוקיי, אנחנו נפרדים מהכיסא, תודה רבה לו. שמים בצד. באים לקצה המזרון, מורידים את הידיים למטה, מכופפים את הברכיים ומתיישבים. נסדר טיפה את המצלמה שיראו יותר טוב. אוקיי. אז שתי הרגליים ישרות לפנים. תראו שיש לכם מספיק מקום לרדת אחורה. והידיים קדימה. פלקס בכפות הרגליים, ואנחנו הולכים קצת אחורה עם הגב, בעיקר עם הגב התחתון, זה נקרא C-shape, כמו העוד C, ועולים למעלה. לוקחים אוויר, בנשיפה מעמיקים את הבטן פנימה, יורדים קצת, אוספים את הפופיק עמוק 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 פנימה, ועולים בחזרה. עוד פעמיים. שימו לב שהרגליים נצמדות לרצפה. וחזרה, כתפיים למטה, גב ארוך. בפעם הבאה נאתגר קצת, נרד טיפה. כשהיד הימנית תבוא אל החזה, נרגיש עוד יותר את הבטן. כשהיד השמאלית תבוא גם אל החזה, נרגיש עוד יותר את הבטן. נרד טיפ-טיפה. ואז נשלח ידיים, ונעלה למעלה, ונצמח. גם פה אפשר לבסט את המאמץ, ככל שיורדים יותר, זה יותר קשה. שימו לב שזה לא פוגש את הגב התחתון. אז נשיפה. הזנב מסתכל אל העקבים. נשיפה. ולוקחים אוויר. נשיפה, לוקחים אוויר. מעמיקים עוד את הבטן. שולחים חזרה את הידיים
ועולים לאט לאט למעלה. עוד פעמיים כאלה, נשיפה, לגלגל את הבטן פנימה, עמוק עמוק עמוק, לגלגל את הסקום על הרצפה. יד, אפשר להחליף. יד, נשיפה, שאיפה ידיים ולהזדקף. ופעם אחרונה אתם, ירידה, בדיוק, יד, עוד יד, אז הבטן צריכה להחזיק, טיפה לרדת, לשלוח ידיים קדימה, ולהתרומם למעלה. מצוין. ישיבת כף מול כף, להחזיק את הקרסוליים, לצמוח עם הגב למעלה, זה מותח קצת את שרירי הבטן, וטיפה לנפנף עם הברכיים. ליצור ממש תנועה חופשית במפרק הערך. אוקיי, ניישר שוב את הרגליים קדימה. הפעם אנחנו הולכים לרדת עד לשכיבה, כמה שיותר לאט, ומי שרוצה כבר להקשות יכול לשים את הידיים פה ולא פה, אוקיי? אנחנו מתחילים. נשיפה אחת יורדים, מצמידים רגליים למזרון, עוצרים. נשיפה שנייה, יורדים, מקפלים את הצלעות פנימה, אני די מופתעת שאני יכולה לעשות את זה, ועוד פעם לוקחים אוויר, נשיפה, יורדים עוד קצת, יורדים עוד קצת, ויורדים עד הסוף. שולחים את הידיים מעבר לראש, נמתחים טיפה, פעם רגל ימין ופעם רגל שמאל. מכניסים הרבה אוויר ונקפל רגל רגל, נחבק את שתי הברכיים אל הבטן ונעביר משקל מצד לצד. עכשיו, כדי ליצור מתיחה בשרירים של מרכז הגוף, כמו שעשינו בישיבה, רק פה מרכז הכובד עובד אחרת, אנחנו נפתח את הידיים ונביא את שתי הברכיים לכיוון היד הימנית, נניח רגל על הרצפה ואת הרגל השנייה כמה שמתאים. היא פשוט נשענת או על הרגל השנייה או באוויר. היד השנייה פתוחה ואנחנו רגע בתוך הרוטציה. אפשר להרגיש את המתיחה פה באזור של בית השחי, באזור של הדופן של הגוף, הצד של הגוף. וחזרה אל האמצע, ולצד שני, שתי הברכיים יורדות, היד יכולה לנוח על הרגל, היד השנייה נשארת כבדה, ולהרגיש כל זה נמתח. שאיפה ונשיפה, כל הזמן אנחנו משלבים את הנשימה בתוך התנועה ונחזור חזרה. רגל שמאל נשארת על הרצפה, ברגל ימין אנחנו תופסים, כמו שעשינו בישיבה מאוד דומה, אנחנו דוחפים את הברך לתוך כפות הידיים, עולים עם הראש ועולים עם הכתפיים, ובאותו הזמן לוחצים את הבטן לרצפה. ויורדים חזרה. אז אנחנו הולכים לאיזה סשן של עבודת חיזוק הקור, המרכז, הבטן, עולים טיפה, שכמות פתוחות, ויורדים לאט לאט חזרה. נשיפה הבאה אנחנו עולים ונשארים. בדיוק. כף הרגל משוחררת לגמרי, מחזיקים את הברך. לאט לאט יד ימין עוזבת ומונחת מאחורי הראש. נשיפה הבאה, יד שמאל עוזבת, מונחת מאחורי הראש. השכמות כמה שיותר באוויר. ועם הנשיפה שולחים את רגל ימין קדימה, עם השאיפה מחזירים. פעם שנייה, קדימה, חזרה. רגל שמאל נשארת על הרצפה.
קדימה, שכמות באוויר, בטן אקטיבית, עוד אחד, קדימה, שימו לב לא למשוך את הראש אלא להשעין, ועכשיו הרגל עולה למעלה, למעלה וחזרה. נשיפה למעלה, אפשר בפלקס אם רוצים, וחזרה. וכל פעם שהשכמות רוצות לרדת, להרים אותם. עוד פעמיים למעלה, וחזרה, למעלה, וחזרה, להוריד רגל, להוריד ראש, ולשחרר. לנשום ולשחרר. יופי. עכשיו צד שני, רגל ימין נשארת על הרצפה, ורגל שמאל כפופה, עקב כבד, ולתפוס את הברך. בנשיפה הברך הולכת קדימה, הראש עולה, הכתפיים עולות, והכי חשוב פה הבטן יורדת לרצפה, לוחצת. ויורדים חזרה. נשיפה, עולים, מהדקים את הבטן אל הרצפה, כתפיים משוחררות ויורדים. אנחנו לא נהיה הרבה זמן בלי לתמוך בראש, אז אני רוצה שרק תרגישו את האקטיביות הזאת של הבטן, כי מעכשיו היא תצטרך להחזיק את הגוף. יד עוזבת, מונחת מתחת לראש. יד שנייה עוזבת, מונחת מתחת לראש. שכמות באוויר. לוקחים נשימה, נשיפה. חזרה. נשיפה. שוב הבטן יורדת לרצפה. חזרה. נשיפה. חזרה. נשיפה. חזרה. נשיפה, רגל עולה. אם אפשר להרים עוד טיפה את השכמות תרימו. חזרה לקחת אוויר. נשיפה לעלות. ולהוריד. צוואר משוחרר. עוד שניים. חזרה. עוד אחד. בטן אקטיבית, שכמות באוויר. ולהניח לאט. ולרדת. ולשחרר. יופי. אז כבר מתחילים להרגיש את כל האזור הזה נהיה קצת חם יותר. עכשיו תזיזו את הישבן טיפה, לא יודעת אם נגיד אחורה, אבל לצד אחד, ותסתובבו לשכיבה לצד כשהפנים אליי, כדי שתוכלו לראות. נתחיל רגע עם הרגליים כפופות ותכף נשנה. אז הראש על יד ימין, אם זה יוצא לכם יד שמאל, פשוט תהפכו את עצמכם לצד שני, כדי שיהיה את אותו דבר. ראש על יד ימין, היד השמאלית פה, על הרצפה. אוקיי. אנחנו נתחיל רק עם היד. אוקיי? היד השמאלית שעל הרצפה. בנשיפה נדחוף את היד אל הרצפה, ותראו מה קורה למותן הימנית. מותן הימנית עולה באוויר, ולשחרר. ושוב, לדחוף את היד השמאלית לרצפה, לתת למותן הימנית קצת להתרומם באוויר, כאילו עוברת איזה נמלה מתחת, ולשחרר. עוד פעמיים, לדחוף את היד אל הרצפה, ולרווח. וחזרה. ובפעם הבאה, לדחוף את היד אל הרצפה, לסדר כך את הכתפיים ולהשאיר את המותן באוויר. פה יש מרווח. אוקיי, ואז אנחנו מיישרים את הרגל השמאלית. ארוכה בהמשך הגוף, המותן נשארת באוויר. ואנחנו מרימים ומורידים את הרגל, בלי לקרב את המותן לרצפה. בערך 8 פעמים, עם הנשיפה. וחזרה. שימו לב, בזמן שאתם מעלים את הרגל, שהבוין מסתכלת לרצפה ולא למעלה. אוקיי? זה משמעותי בשביל להפעיל את השרירים האלה. ואם המותן שקעה, שוב להרים אותה. עוד 3.
עוד 2. כל נשיפה הבטן נאספת. עוד 1. נשאיר את הרגל באוויר, מותן מורמת, ונסובב סיבובים קטנטנים. כמעט לא רואים אותם. כמעט לא רואים. סיבוב אחד אנחנו לוקחים אוויר, סיבוב אחד מוציאים אוויר. עוד סיבוב אחד. בדיוק, כבר בטח מרגישים את הירך. בואו נהפוך כיוון. סיבוב אחד מכניסים אוויר, סיבוב אחד מוציאים אוויר. מכניסים אוויר, מוציאים אוויר. בדיוק, מכניסים. בלי לשקוע עם המותן. עדיין יש פה גשר קטן. עוד סיבוב אחד. מצוין, ולשחרר. קצת לתת כמה שיחות פיזור חומצת החלב. תשאירו את הברך הימנית כפופה אליכם, זאת שלמטה. קחו את הרגל השמאלית בקרסול. אם אתם לא מגיעים, קחו מגבת מטבח ותתפסו את הרגל. ולאט לאט נמתח את הרגל אחורה, וקצת נוריד את כף הרגל ואת הברך לכיוון הרצפה. פה מרגישים את המתיחה, כשהגב נשאר כמה שיותר ארוך בלי להקשיט מדי את הגב. אז אנחנו נושמים פה, מקרבים את העקב אל הישבן, פותחים קצת את הכתפיים, מעולה. נשחרר את הרגל. עכשיו נתפוס את הקרסול מבפנים ונניח את כף הרגל על הרצפה. אם היא לא מגיעה למקום הזה, היא יכולה להיות גם פה, אוקיי? תבדקו. ואותה יד עוברת לברך ודוחפת את הברך. זה עושה מתיחה מצוינת לשרירים שעבדו. ולקחת אוויר. ולהוציא. ולקחת אוויר. ולהוציא. יופי. נשאיר את שתי הרגליים כפופות. נדחוף את עצמנו לישיבה. נעביר את שתי הרגליים קדימה. נתפוס את הירכיים ונרים את כפות הרגליים באוויר. כמו נדנדה או כמו סירה או איזה דימוי שעולה לכם. מעולה. אז אנחנו נרים טיפה את כפות הרגליים. אנחנו יושבים בשיווי משקל על האגן, על הישבן. אם זה אפשרי לכם, תעזבו את הידיים. אם לא, ואם אתם נופלים אחורה, תמשיכו להחזיק. ונשאר פה כמה רגעים. ניקח אוויר, נוציא אוויר, ניקח אוויר, נוציא אוויר. כן, הבטן עובדת, נכון. ניקח אוויר, נוציא אוויר, ונשחרר. יופי. נשב קצת בישיבת פרפר, נשחרר טיפה את הירכיים. אפשר להרגיש גם פה איך הרגליים מרגישות אחרת. זאת שעבדה, זאת שהייתה במנוחה יותר. ואנחנו עוברים לצד השני. אז שוכבים על הצד השני, היד השמאלית מתחת לראש. שתי הרגליים כפופות, חשוב להגיד, הן לא אחורה, הן כפופות מול הבטן. ותשאירו מקום ליד ימין להיות על הרצפה. שאיפה. ובנשיפה אנחנו דוחפים את היד לתוך הרצפה, מסדרים את הכתף השמאלית, מרימים את המותן, ומשחררים את המותן. אפשר ממש לראות את התנועה של עמוד השדרה. למעלה, על ידי התנגדות של היד, למטה. נשיפה, מותן עולה, ולשחרר. עוד אחד, אגב לא אמרתי, אבל שתדעו שאם לא נוח לכם בכתף ואתם מעדיפים את היד הזאת לכופף ולשים פה כרית, זה גם בסדר, אין שום בעיה.
אז בואו נשאיר עכשיו את המרווח הזה, אני בכוונה מושכת החולצה שתראו שאפשר לעבור פה. נשאיר את המרווח ונשלח את רגל ימין בהמשך הגוף. נשים לב שהבוהן פונה למטה, ונתחיל להרים את הרגל בלי לשקוע במותן, ולהוריד. נשיפה, להריח את הרגל ולהרים, שאיפה, להוריד. נשיפה, בטן נאספת, גב ארוך, הרגל עולה, באיזשהו שלב היא לא יכולה לעלות יותר, אין לה יותר. בפעם הבאה נשאר, ונסובב סיבובים קטנים, סיבוב אחד לוקחים אוויר, סיבוב אחד מוציאים אוויר. לוקחים אוויר, מוציאים אוויר. זה שאנחנו עושים את זה לאט, זה רק אומר שאנחנו עובדים יותר קשה. כי הרגל צריכה להחזיק יותר זמן באוויר. תבדקו שלא שקעתם. צד שני. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. סיבוב שאיפה. נשיפה, לא לשקוע במותן, רגע שוכחים לחשוב על המותן, היא ישר יורדת. אוקיי, עוד אחד אחרון. ונשחרר. קצת לטפוח. לקרב את הברך אלינו, לתפוס את הקרסול. נשלח את הרגל אחורה. ונוודא שהברך לא פתוחה. אוקיי? היא רוצה לרדת. נשאב את הבטן פנימה, לא ניתן לגב התחתון להיות בהקשתת יתר. ותרגישו את המתיחה פה, בירך, ותנשמו פנימה. ותוך כדי הנשימה, אולי העקב יסכים להתקרב עוד, אולי הכתף תיפתח עוד, ככה ממש בעדינות. מצוין, נביא את הברך מלמעלה אלינו, נעביר את היד הימנית מבפנים, נתפוס את הקרסול, נקרב את הקרסול אלינו, נניח על הרצפה את כף הרגל, שוב אני אומרת או כאן או יותר רחוק, והיד עוברת לברך, ואנחנו דוחפים את הברך. אז הגב מתארך והירך נפתחת. כן, אפשר להרגיש את הכאב, אבל להתענג איתו, מה שנקרא. זה כאב טוב, זה כאב שמותח בדיוק את המקומות שאנחנו צריכים. עוד נשימה אחת. ונשחרר. נעבור לרגע לשכיבה על הגב. נרים את הרגליים למעלה, נרים את הידיים למעלה. ותחשבו על הידיים שוקעות לתוך הכתפיים, והרגליים שוקעות לתוך מפרקי הירך, ואנחנו לא מתאמצים לא להחזיק חזק, פשוט לתת למשקל לחלחל אל השכמות ואל האגן. כמו חיפושית ששוכבת לה בכיף על הגב. מעולה. ואז נעשה קצת סיבובים, גם בידיים וגם ברגליים, וגם לצד שני. מפעיל קורדינציה. מעולה. נצליב את הרגליים, נתפוס מאחורי הברכיים, ניקח את הרגליים אלינו, ובנשיפה נתגלגל לישיבה. מעולה. אז ככה לקראת סיום, אני רוצה שנעשה גם קצת עבודה של חגורת הכתפיים. אני זוכרת שסיפרתי בשיעורים, אבל אני אגיד גם עכשיו שהעבודה עם חגורת הכתפיים ונשיאת משקל על הידיים,
באיזשהו אופן היא גם משחררת סטרס. זה ממש אנטי חרדתי הדבר הזה. אז כשעושים פלנקים לא רק עושים אותם בשביל השופוני והזה, אלא באמת יש שם אלמנט שמחבר אותנו לאדמה וגורם לגוף לעבוד בצורה כזאת שמשחררת מתחים. אז אנחנו פותחים את האצבעות רחב, מניחים את כפות הידיים ופורסים אותם, כמו לנגן אקורד שלם על הפסנתר. נשחרר לרגע את החזה למטה, ואז נדחוף את הידיים לרצפה והחזה יהיה גבוה. נהדק את הבטן פנימה ונשים לב שהגב לא מוקשט אלא טיפה עגול. נשלח את רגל ימין לאחור ונדחוף את העקב. אז הידיים דוחפות את הרצפה, העקב הולך אחורה ואפשר להרגיש מתיחה בתאומים. נחכה פה רגע ונחזיר. ניקח אוויר, נשיפה, נמתח את הרגל השנייה, נדחוף את הידיים לרצפה, מתיחה של התאומים ולא להכניס את הכתפיים לאוזניים. וחזרה. עכשיו תראו משהו מעניין. נשלח את רגל ימין אחורה, נדחוף. אם נדחוף ממש חזק את הידיים לרצפה, הברך השמאלית תעלה באוויר. לא כף הרגל, כף הרגל תישאר על הרצפה, הברך תעלה. ואפשר להרגיש הרבה יותר עבודה בגוף, יותר אקטיביות. ונוריד חזרה, נעשה את זה עוד פעמיים, עם אותה רגל. עקב אחורה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, ברך עולה, ישבן טיפה עולה. חזרה. פעם אחרונה, לדחוף, לנתק, להרחיב כתפיים, וחזרה. בואו נרד רגע לעובר, לפני שנעשה את הצד השני. נשלח את הידיים אחורה ונשחרר כתפיים. זה בהחלט עובד על חגורת הכתפיים, אז צריך לשחרר אותה. נעלה חזרה, נפרוס את כפות הידיים, נלחץ את קצות האצבעות ונלך על הצד השני. רגל שמאל, פלקס, להניח על האדמה, לדחוף את העקב אחורה, ללחוץ את הידיים לרצפה עד שהברך עולה בלי להרים את כף רגל ימין ולרדת. נשיפה, לדחוף אחורה ולתת לברך להתרומם, שכמות למטה, בטן אקטיבית ולרדת. עוד אחד, נשיפה, לדחוף ולרדת. ורגע לפני שננוח נשאיר את רגל שמאל ונצרף את רגל ימין. אז בעצם כל הגוף מקביל, פחות או יותר מקביל לרצפה. נחזיק את המשקל כנגד כוח הכובד. מי שמרגיש שזה יותר מדי בשבילו שירד כבר. אנחנו עוד רגע נשאר, נרגיש את החיבור לקרקע. גם עם הרגליים, גם עם הידיים. עמוד השדרה ארוך, חופשי, ויש נשימה. ולשחרר. יופי. ישבן אל העקבים, מצח למטה, ידיים אחורה, לתת לכל האזור של חגורת הכתפיים לנוח. עוד רגע תישארו למטה. ולאט לאט להתרומם. לעבור לישיבה מזרחית. אם אי אפשר לשבת ישיבה מזרחית, אז אפשר לשבת על הכיסא עוד פעם. ובואו קצת ננער את הידיים. נעריך את הגב גבוה, נפתח את הידיים לצדדים. נסובב אותם
לכיוון אחד ולכיוון שני. עכשיו, התנועה מתחילה מפה, אז אנחנו נותנים לכתפיים להתגלגל פנימה ולהתגלגל החוצה. יש פה משהו סוגר ויש פה משהו פותח, גם החוצה וגם למעלה. סוגר ופותח, ואז להרים ידיים גבוה גבוה, להתארך, להוריד ידיים, לבוא קדימה קצת, ולחזור לישיבה. להחליף את השילוב של הרגליים. תמיד זה השילוב שפחות נוח, אז מרגישים בהתחלה קצת מוזר. ונפתח את הזרועות. נסובב אותם אל השמיים, נפתח את הכתפיים, אפשר להביט למעלה, ובנשיפה לסובב פנימה, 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 ולהרגיש שהכתפיים קצת נסגרות כמו בורג. שאיפה לפתוח, רחב, גבוה. נשיפה, לגלגל פנימה, לסגור טיפה את הכתפיים. עוד אחד, להבריג, לפתוח, לפתוח, לפתוח. נשיפה, לסגור. ואז נפתח ונרים ידיים למעלה. נפנה את עצם החזה אל השמיים. נוריד את הידיים, נבוא קדימה. אפשר לשים ידיים לפנים. לתת לתנועה לבוא ברכות לפנים. ולהתיישב. נשאיר את הידיים על הברכיים. גב ארוך, נעצום את העיניים. נשים לב לתחושה בגוף. אם זה בחלקים החיצוניים של האור, אם זה במפרקים, אם זה באזור הבטן. שחרר את האוויר, אפשר להוציא הנחת רווחה. עוד פעם אחת, שאיפה. ונפקח את העיניים לאט לאט. ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה.